שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, I wish you all the best. לי קוראים שי צבא, אנחנו במפגש מספר 2 במבוא למערכות מידע, intro to it, כי זה יעני IT, הבנת? intro to it. עכשיו, אנחנו במפגש הזה, קודם כל, אל תיבהלו, לא אמרתי את זה קודם בדיסקליימר, אני יודע שאני מופיע לחבר בכיתה במיוחד. גם פה, מה שנקרא מולכם, וגם כאן, אבל אל תדאגו, עוד מעט אני מסתיר את עצמי. בינתיים, קבלו טריק שאני אוהב לעשות כשיש לי את ההזדמנות האדירה לבצע שיעור היברידי. שידי. שידי. שידי, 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 שידי. זהו, הייתי חייב את זה, ועכשיו אפשר להמשיך. שידיל זה בואו נתחיל ברוסית. כן, זה שידיל. שידיל. עכשיו, יש לשידיל עוד משמעות. לעתים אני שר את השיר שידיל, כל היום שידיל. זה שיר עצוב על סטודנט שלומד למבחנים ובוכה בלילות. שם המילה כל בלילה הוא שידיל. יפה. עכשיו, די, אתם יודעים, החבר בבית כועסים. די, דבר לעניין שי. אבל החבר פה בכיתה מצחיקים אותי, מה אני יכול לעשות? אין לי לב, הלב לא צוחק שמצחיקים אותו. אנחנו רוצים במפגש הזה, תכף נראה את המסך, בינתיים הביטי עליי, זה קשה, את תצטרכי פיצויים בסוף סמסטר, בינתיים הביטי עליי, תכף יהיה גם מסך, מבטיח לך. אנחנו טוענים דבר מאוד נחמד, very nicely, שבמפגש הקודם, קודם כל נעשה סקירה, דיברנו על שלושה מושגים, לוודא שאנחנו פחות או יותר בעניינים שלהם, והיום, למרבה השמחה, כיאה לשעה ולטירוף ולזה שאנחנו פה עייפים ורעבים, חוץ ממך, אז אנחנו גם רוצים לבוא ולהגדיר מסגרת לדיון במודל מאוד ספציפי, שזה נורא נחמד אגב, כי כשנדבר על כל מיני מושגים שונים, לפעמים זה מעצבן. אתה אומר, מה עוד מושג עכשיו? כאן הכל מודל אחד, קוהרנטי, מלא יפה, אנחנו נדבר עליו. עכשיו, לא, לא, אל תהי נפקדת מהשיעור שלי גם. אנחנו רוצים, תודה רבה, כולן אומרות לי את זה, לא קורה, לא משנה, נמשיך הלאה. אנחנו אומרים את הדבר הנחמד הבא. במפגש הקודם, אנחנו דיברנו על, קודם כל, מה זה לעזאזל מערכת מידע. ואתם אמרתם לי, שי, כן, הוא יהיה את הקיצור הדפוק הזה שלך. אש. אחסון עיבוד שליפה, nicely done ו-nicely done. Fun fact, לא מזמן, מה זה לא מזמן? היה בה ממש לפני כמה ימים, קיבלנו תוצאות על מועד 2023 ב' של המבחן. מבחן לא מעניין אתכם, ציונים לא מעניינים אתכם, באתם כדי ללמוד, אבל סתם ככה בשביל הכיף. 142 מבחנים, 132 עברו. ממוצע 80, חציון 85. זה פצצה, אבל דבר אחד מעניין אותי. באתי לכיתה, והייתה שאלה שם, שאני גם אעלה לכם אותה, כי אני אעלה את המבחן, אני אחשוף אותו בפניכם, אני מה להסתיר, כלומר יש לי, אבל לא בקטע הזה. ומה שהיה שם, זה שאלה על מישהו שארגן ספר מתכונים של אמא שלו, סבבה? לפי מתוק מלוח וכאלה, בקלסר. ושאלתי אותם, תקשיבו חבר'ה, מערכת מידע, כן או לא? בן אדם שמסדר מתכונים לפי סדר בקלסר. יש למישהו איזשהו רעיון? יש מערכת מידע או אין? יש פה אש או אין? יש. יש. למה? איכסון, מתכונים שומר אותם, העיבוד, כי הוא כתוב סדר אותם, ואז באו סטודנטים ואמרו לי, והיו כאלה שטעו בזה, שברו לי את הלב, אמרו לי, שי, אבל כפר עליך, לא כתובה המילה שליפה, כתוב שהוא רק שם את זה בקלסר, כפר עליך, זה בקלסר. אתה לא יכול לשלוף מקלסר, אין לך יד, שלוף עם הרגל, עם הלשון. מה זה שטויות האלה לבוא ולהגיד, זה בקלסר מתויק, אבל אין אפשרות שליפה, כי לא כתובה המילה שליפה. הסקה! הסקה. לא הסקה מרכזית, הסקה. אם זה קלסר, ואני שואל אותך, האם מידע שמאוחסן בקלסר מקיים עיקרון אפשר גם לשלוף? אני לא אומר לך את זה. אומר, תסיקי. אז מה תגידי לי? לא, כי לא כתוב שליפה. זה חלק מהקטע. אגב, חבר'ה שמאבדים נקודות, מאבדים את זה לדברים האלה, מרוב לחץ, ואני מבין אתכם, בתכלס, זה כל, זה בהומור, כן? אני כמובן גם לועג לכם בסתר, אבל זה בהומור לגמרי, אני אוהב אתכם, ואני מבין שבמבחן אתה פתאום נלחץ. אבל, ולקראת המבחן אנחנו נדריך אתכם יותר בהקשרים הללו, צריך מאוד להיזהר, לא להינהל יותר מדי. בסוף יש הרבה חלקים בקורס הזה, שעד כמה שנראה לכם הזויים כרגע, הם מאוד הגיוניים. אוקיי, אז האש, אחסון עיבוד שליפה ברמה רעיונית. אחר כך דיברנו על עוד מושג. דיברנו באופן עקרוני על הצורך בחפיפה בין מענה לצורך
לבין ההקשר המתאים לארגון. אמרנו שמערכת מידע יוצרת ערך אם ורק אם היא עונה על צורך בארגון ובצורה מתאימה. שם דיברנו על ביטוח לאומי, הביטחון שלך. ולבסוף, סיימנו את הדיון במושג אחרון שמדבר על דרישות קריטיות ולא קריטיות. במסגרת הדיון במושג הזה, אנחנו ניסים לבוא ולהבהיר שלא, אין דבר כזה מושלם, ולכן צריך לתעדף דרישות בכל ניהול פרויקט לרבות במערכות מידע, מה שקריטי או לא קריטי, חיוני ולא חיוני בהתאמה. עכשיו, אם מישהו מכם בבית או בכיתה אומר, מה זה, איזה מהירות, איזה מהירות? חבר'ה, המטרה שלי לא הייתה ללמד את החומר של השיעור הקודם, אלא להזכיר. להזכיר שבשיעור הקודם דיברנו על הגדרה של מערכת מידע, על המענה לצורך בצורה מתאימה, ועל קריטי לא קריטי. כל היתר, כל זאת ועוד, תצפו בהקלטה, במהירות כפול 2, זה עובר ככה, כמו מים. אז מה עושים היום, שי ותעת, כי עכשיו אתה כן חומר חדש? אנחנו רוצים לדבר על מודל שכל תפקידו הוא לקחת איזשהו סוג של תבנית פשטנית, סוג של מבנה של ארגון, שהוא מבנה פשטני במובן זה שכל ארגון בנוי אחרת, אבל זה איזושהי הנחת יסוד לגבי מבנה של ארגון, ולזהות בתוכו לפי קטגוריות או בצורה ברורה יותר, לפי דרגים, מה סוג מערכת המידע הספציפית שמתאימה עבורו, ואיזה סוג של מידע אנחנו נצפה לקבל מזה. עכשיו, המודל הזה, רגע לפני שנציג את זה גם על המסך, גם על הלוח, יש לו שם. הוא נקרא מודל של התאמת דרג למידע ומערכת, הוא נקרא מודל אנתוני. עכשיו, אמרתי את זה כבר הרבה פעמים היום, זה הופך להיות אפילו יותר קרינג'י מפעם לפעם, אבל היזהרו וישמרו. המודל הוא מודל אנתוני, הוא לא מודל אנטוני, בסדר? אין חארס. הוא מודל אנתוני, הוא בינלאומי, וכאשר אתה מתאר אותו בפניי באופן ישיר או עקיף, אתה תדאג לקחת את הלשון, להצמיד אותה לשיניים הקדמיות ולומר, אנתוני. עכשיו, חבריי מאחורי הכיתה וגם חבריי בבית אומרים, די שי, נו די. אומר, לא, אני נותן לכם פה לייפהק, זה טיפים לחיים. בין הטיפים לחיים זה, אם למישהו יש מטרה עבורך שהוא יכול לקדם, כמו ציון, אתה לא רוצה to rub him the wrong way. אתה לא רוצה לבוא אליו ברה. לא לבוא אליו ברה זה להשתמש במושגים שהוא מדבר עליהם בצורה נורמלית. אחרת זה אומר שנזכרת דקה לפני בחינה, וחשבת שאם תעבור למחברת האלקטרונית במבטא ארסי, זה יעזור לך. לא, זה בסדר לא לראות אותי לייב, אבל לכל הפחות, חבר'ה יקרים, תצפו במהירות כפול 2 בכל ההגייה. עכשיו, עם כל הכבוד לצחוק בצד, יש לזה משמעות. אנחנו נלמד בהמשך, יש עוד מלא זמן עד שנגיע לשם, יש דבר כזה שנקרא החלטות מובנות. מובנה זה כמובן סטרקצ'ר, זה אוטומטי, לא משנה, נגיע לשם. ואז באים סטודנטים באמצע המבחן, אומרים לי, שי, מה זה החלטות מובנות? אל תיגע בי, אל תיגע בי, תפוס מרחק. אתה חולה במחלה, המחלה שלך היא לא יודע מערכות מידע בשיט. עכשיו, חזרה לעניין. בנחת רוח, דרגים בארגון והמערכת המתאימה עבורם, בואו נציג זאת בנחת. כל מה שאנחנו צריכים מבחינת הדירוג וגם הכותרת, למי שכותב, למרות שלא צריך לרשום, כי הכל אצלכם, הנה, מחברת הקורס, הנה, וואו, הרבה למעלה, הרבה למעלה, כולנו, הרבה למעלה, הנה, אני מדלג ציפה על החרטות של החזרה, יופי, זה הנושא היחיד במפגש, מודל שנקרא מודל אנתוני, בתוך מחברת הקורס הוא נמצא בעמוד 14, אם זה נורא מעניין אתכם, וזה מודל שהתכלית שלו והמטרה שלו זה לקחת את הדרגים בארגון לפי מודל מסוים, הנחת יסוד מסוימת, ולהתאים להם את סוג מערכת המידע ואת המידע ספציפי. עכשיו, אתם רואים פה מלא חיצים, זה מכוער כמו הלילה, אני תמיד אומר, בגיל 40 בדייטים גם אם מכוער מסתדרים. אבל מעבר לכך, אנחנו נעבוד מבחינת ההסבר בתהליך המובנה היטב. קודם נבין מה זה אומר הדרגים הללו, אחר כך נבין לאילו סוגי מידע הם קשורים או עשויים להידרש במהלך עבודתם או עבודתכם באותו הדרג, ואז רק אחרי שנבין את הצד הארגוני
נעבור להגדרת מערכת המידע המתאימה. אני מזכיר לכם, המטרה של הקורס שלנו, של מבוא למערכות מידע, היא לנסות לזהות את הקשר שבין תהליכים ארגוניים ופעולות ארגוניות לבין המערכות הרלוונטיות. זה לא קורס טכני, זה קורס ניהולי. אז מה הדרגים אומרים? ואחר כך, מידע ומערכת. את מוכנה? יפה מאוד. אתה מוכן? Let's get this party started in here. עכשיו, אז אני מתחיל, וכדי לא להיות משעמם יתר על המידה, כן, זה קשה, אני מתחיל מהדרג העליון. לא יודע אם אתם רואים כל כך טוב, אבל זה משולש כזה מוזר מגעיל, שכתוב עליו אסטרטגי. עכשיו, אני בעצם בא ואומר, יש כאן מודל שעובד לפי דרגים, הדרג העליון ביותר, שאלה קטנה, לדעתכם זה הניהול הבכיר? אינטואיציה, לא אמרתי, או שזה דווקא הדרג היותר זוטר, בלמעלה בקודקוד, קבוצה מאוד מצומצמת, ניהול בכיר או זוטר? בכיר, סבבה? קודקוד הפירמידה דרג אסטרטגי. עכשיו, ניהול בכיר. עכשיו רגע, לאט שי, למה אתה מתכוון בניהול בכיר? אז הדרך הכי קלה להמחיש את זה, זה לתת דוגמה. תנו לי דוגמה למנהל או מנהלת, אקבר בכיר, מה השם שלו, מה הכינוי שלו? דוגמה, כן? בוס. בוס. One for men, מנכ"ל. מנכ"ל! סלש מנכ"לית. סמנכ"ל או סמנכ"לית? עכשיו זה לא מחייב, סבבה? במרכז האקדמי פרס, אז אפשר לדבר לא רק על מנכ"לות, אלא למשל על רקטור או על נשיא וכאלה, אבל בגדול, מנכ"ל וסמנכ"ל, דוגמאות מאוד נפוצות. עכשיו, אל תחששו, אני לא אבקש מכם במבחן לתרגם לי את כל סוגי הדרגים שקיימים, אלא את הרעיון. ניהול בכיר ומנכ"ל, מנהל כללי, סמנכ"ל שעוסק גם בניהול כללי, בהקשרים מסוימים, אלה הדוגמאות הנפוצות. עכשיו, מה מייחד אותם ואיך העובדה שמדובר בניהול מאוד בכיר מתקשרת לי, חבר'ה, גם מוחית, כי לפעמים זה מעצבן לזכור, למה זה מתקשר למילה אסטרטגי? למה המודל, לדעתכם, אני מחפש פה השערות כדי לקשר אתכם לזה, למה לדעתכם אומרים מנכ"ל וסמנכ"ל, מעבר לזה שזה ניהול בכיר, אפשר גם לעטוף את זה במילה של ניהול אסטרטגי או דרג אסטרטגי, למה? דגש שלהם השפיע על כל שאר הפירמידה. Preach, brother, נכון. אתה בעצם אומר, תקשיב שי, ניהול מנכלות, ניהול בכיר, אומר לא רק, או אפילו בדרך כלל זה, לא לטפל או לתפעל או לנהל את השוטף, אלא לקבוע את המטרות האסטרטגיות, את היעדים ארוכי הדווח, את החזון, את הוויז'ן. המרכז האקדמי פרס, מקום ראשון בסביעות רצון סטודנטים כבר 200 שנה ברציפות, נכון, יש איזה סלוגן כזה, מאיפה זה נובע בראש ובראשונה? זה נובע מוויז'ן, החלטה אסטרטגית. ישבו ואמרו, אוקיי, אנחנו רוצים להיות טובים בהכל, אבל מה הכי קריטי לנו? מה הנכס האסטרטגי שלנו? והתשובה של ההנהלה פה הייתה די חד משמעית, ריזאונדינג, סביעות רצון סטודנטים. אחרי זה נטפל בשאר. יופי, קליק על זה. אז ברמת ההבנה, לא מערכות מידע עדיין, ברמת ההבנה של מה זה אסטרטגי, ניהול בכיר, דוגמאות, מנכ"ל סמנכ"ל, למה הוא אסטרטגי? כי הוא מתווה והוא עוסק בעיקר בהתוויית מטרות ארוכות טווח, ברמה שהיא כלל ארגונית, זה לא עוסק באדם ספציפי, מרצה ספציפי, עובד ספציפי, מחלקה ספציפית בהכרח, וכמובן, חזון, אסטרטגיה, זה הכיוון. עכשיו, כל הדברים האלה כתובים מאוד מפורט למטה, בצורה ככה טקסטואלית, משפטים שלמים. כאן אני זורק לכם רעיונות ודגשים מרכזיים לכל רכיב. טרם אני אמשיך לשכבה הבאה, לניהול הביניים, אני אתן לכם הזדמנות לשאול, ובמסגרת זאת, אלגון. לא, זה טריק שלי, טריק נחמד. אני גיליתי שאם אני סתם שותה באמצע כלום, סטודנט מסתכל לך. כאילו, מתי יסתיים מופע האימים הללו של הגרוגרת הענקית של חשי? אז ככה אני כאילו מזהיר אתכם מראש. אוקיי. אם אין שאלות, בוא נראה גם בצ'אט, סליחה, סליחה, כולם היו בניי, גם אלו שאומרים, שי, אתה לא שווה שנשקיע בך דלק? סבבה. הדרג השני, ניהול ביניים. שוב, אני יכול להגדיר. בואו נעשה איזה שיחה. ניהול ביניים, שועדה, דוגמאות כאלה בקטנה, יש לכם אולי? או, שלחו לי הודעה, רגע. זה לא לי אפילו. אוקיי, אז מה אתם רואים? ניהול ביניים? דוגמאות, בבקשה. רגע, רגע. מנהל מחלקה.
מנהל מחלקה, מה שמך? רבקה, נכון, וגם את בבית אמרת, מחלקה, נכון, תודה רבה לך, אני לא זיהיתי את השם בבית. יופי, יופי, יופי. ניהול מחלקה, ניהול של סניף, ניהול של אזור גיאוגרפי. מנהלת שיווק. זהו. מנהל מרחב. מנהלת שיווק, אני טיפונת נזהר לידי, זה לא שאת שוגה, אבל זה טיפה פחות מובהק. למה? מנהלת שיווק זה תיאור קצת כללי, שיכול להיות, החל מלנהל תיק לקוחות ברמת השיווק, או להשיג עוד לקוחות, ועד למנהלת שיווק, שברמה של סמנכלית שיווק. אז את צודקת שזה יכול להיות, אבל טיפה פחות מובהק. כי כשאני מדבר על רמת ניהול ביניים, פרסה מובהק לפי המודל, והמציאות היא תמיד מורכבת יותר מכל מודל, אז אני באמת מדבר על תחומי אחריות שהם יותר מוגבלים, לא ברמה כלל ארגונית, אלא יותר להקשר ספציפי שלו. אז עוד פעם, תדבר בצורה ברורה, שי, מנהל מוצר, מנהל מחלקה, מנהל מותג, מנהל חנות או סניף, נכון? נכון, יופי. עכשיו, מה שמאפיין מבחינתכם זה לא משהו שצריך לשנן, בסדר? אבל צריך להבין, יש כאן אדם, גבר, אישה, שעוסקים בניהול, אבל הניהול שלהם והפעילות שלהם היא לא זו שבמסגרתה הם קובעים לאן הארגון הולך קדימה כארגון. ראש החוג, דוקטור ירון אמזלג, עושה עבודת קודש בניהול החוג או התוכנית לתואר ראשון במנהל עסקים. אבל ככלל, הוא בפני עצמו כירון, יש לו השפעה על, כי אם כולנו טובים הכל יהיה טוב, אבל הוא לא מתווה את כל האסטרטגיה הארגונית, הרב-מחלקתית, עם התזונה, עם הזה. טוב, אז זה הכיוון הכללי, ניהול, אם הוא לא ברמה כלל ארגונית, ניהול בעיניי, לא צריך לשנות את המטרות, טוב. הלאה, יש כאן עוד דרג שאני רוצה, בבקשה, ניהול בעיניים, זה בעצם ניהול, אבל שהוא לא ברמת כלל הארגון. זה ניהול שמי שמבצע אותו תחום או קשור למחלקה מסוימת, למוצר מסוים, לסניף מסוים. סליחה? לא. לא פרס לא, אלא דוקטור ירון אמזלג, שהוא ראש החוג למנהל עסקים. תחום הפעילות שלו יופי. הוא בתחום ביניים, כלומר, לא בתחום ביניים, אלא בתחום ספציפי, בגזרה בתוך הארגון, בשונה למשל מרקטור או נשיא או המייסדת גברת אופרה אלול, ולכן דוקטור ירון אמזלג הוא ניהול ביניים בראייה ארגונית. ירון, אם אתה שומע את זה, אתה המלך שלי, זה לא קשור, זה רק מודל. הלאה, אני עובר לדרג הבא בתור ברשותכם, אם זה בסדר. הדרג הבא הוא דרג תפעולי. נכון. הרגע הזה שבו אתה מנסה להשתיק ויוצאים לך קולות יותר מוזרים. אז דרג תפעולי. מישהו יכול או יכולה לתת לי דוגמה מה זה דרג תפעולי? כן, רבקה. יופי, יופי. אומרת רבקה, אנשים שבשטח, חבר'ה, אני רוצה להראות לכם פה משהו. קצת מסתיר פה חלקית. אתם רואים מה קורה פה למטה? אתם לא רואים. מי אלה פה למטה, המחייכים? מה הם מייצגים לדעתכם? יש לכם רעיון? אתכם. ומה זה אתכם ברמה מסוימת? עובדים. את, אבל בארגון אחר, נניח בארגון עסקי אולי. מי אלה הסמייליז? יופי! דרג תפעולי, נכון. דרג תפעולי הוא קרוב לשטח, והסמייליז, חבר'ה, יכולים לייצג אחד משני דברים. או לקוחות, או בני 40 קריפים במועדון. המודל איננו עוסק בבני 40 קריפים במועדון, ולכן, תדעו, אנחנו מדברים במודל על קרבה לשטח, לא על קרבה לקריפים. עכשיו תודי, תודי, נכון? את מכירה אותם, בני 40 הם מוזרים, הם קרחת והם יושבים במועדון ומחייכים בצורה לא מוסברת. לא, אני מחפש מישהו שמזדהה עם החוויה שלי. לא יודע, אולי מישהו. בכל מקרה. לא, כי את נורא צעירה, אז אמרתי גיל מועדונים כזה, לא יודע, סליחה, לא התכוונתי. עכשיו, לא, הם מפחידים גם אותי, אחי, זה הקטע. ואני בן 40 עם קרחת, אבל הם מפחידים גם אותי. לא משנה. דרג תפעולי קרוב ללקוח. קרוב ללקוח במובן זה, בואו נאפיין אותו אולי בשתי דרכים קצת יותר ממוקדות, חבר'ה, ותגידו לי אם אינני ברור.
קודם כל, דרג תפעולי ברמת המודל לא עוסק בניהול. נקודה. אפשר להגיד בעקיפין, הוא מנהל את עצמו וזה, לבריאות, אבל הוא לא מנהל, הוא לא עוסק בניהול, זה אחד. דבר שני, הוא הרבה יותר קרוב מבחינת מגע ללקוחות, או לפעילות השוטפת, היומיומית, השגרתית או הסיזיפית בארגון. אז בואו ננסה להראות את זה, ככה. אז הוא לא מנהל שי, והוא גם עושה את השוטף כל הזמן, וקרוב לו הלקוחות, כן. למשל, באת ואמרת, מה שמך? סתיו. סתיו אמרה, ובצדק, שייקה, אתה דרג תפעולי, והיא לגמרי צודקת. אני דרג תפעולי, משום שאני זה שבראיית הארגון, קרוב לשטח, אליכם, לא משנה אם זה לקוחות, סטודנטים, קל היד, whatever תרצו לקרוא לזה בהקשר הזה. Now. כן, יש תפקידים משולבים, המודל לא עוסק בהם, אנחנו מסתכלים על זה נעים. סבבה? הפרדה מוחלטת? אוקיי. עכשיו, עוד הערה ועוד דגש. האם לדעתכם, לפי ההגדרה של דרג תפעולי לפי המודל, כלומר, קרוב לשטח, עוסק בשוטף, לא בניהול, אני יכול גם להגיד, דרג תפעולי הוא הדרג הכי פחות מקצועי, שההכשרה שלו היא הכי נמוכה, או שמרוויח הכי פחות כסף. אז נתה, רגע, סתיו, היא אמרה מרצה, אבל זה קצת ספוילר. אבל עכשיו השאלה, האם דרג תפעולי, ואז ניתן עוד דוגמאות עבורך ועבור כולם, האם דרג תפעולי, אני יכול להגיד, שזה דרג שמרוויח מעט, וההכשרה המקצועית שלו יחסית מועטה. ואו, אני יכול להגיד דבר כזה? לא. למה? כי הקריטריון לדרג תפעולי הוא לא כמה אתה מרוויח, כמה אתה נחשב, או כמה אתה מצטלם טוב לטיק טוק. ההגדרה של דרג תפעולי תלויה במידת הקרבה לשטח. שם ההמחשה. רופא בעל שם עולמי לוקח $5,000 לביקור של רבע שעה, ויש לו תורים מפה עד הודעה חדשה. האם הוא דרג תפעולי? כן! כי הוא בעצמו רואה את הלקוחות והפציינטים. הוא לא עוסק בניהול ברמה ארגונית, אבל הוא סופר מקצועי והוא סופר נחשב. מורה בבית ספר, אבל אז אפשר להתווכח, תלוי איזה מורה, נכון? נכון. אותו דבר ברמת המרצה. אמרתם, אתם יכולים להגיד, שי אתה, כולם מרצה זוטה, אבל אם יביאו לפה פרופסור מן המניין, בעל שם עולמי, וכל מה שהוא עושה זה רק מלמד, ויש דברים כאלה, האם יעלה על הדעת להגיד, הוא דרג תפעולי קרוב לשטח, אז הוא באמת זוטר, הוא לא מרוויח הרבה? לא. מה שאני מנסה לחדד פה, שכשאנחנו רוצים להגדיר את הדרג כדי להבין איזה מידע הוא צריך, אנחנו לא מתייחסים לסטטוס, לדמוגרפיה, לסוציו-אקונומי. אנחנו אומרים, עד כמה אתה קרוב לשטח ולשוטף, כי עוד מעט נראה איך מזה נגזר, נובע, סוג המידע שאתה צריך. אוקיי? אז לא כמה אתה מרוויח, לא מה למדת קודם, עד כמה אתה קרוב לשטח, דרג תפעולי, ובמידת הקרבה המרבית. אני תמיד אומר, אני נמצא בקרבה מרבית אליכם. המרחק הזה הוא מרחק המינימלי שנמצא מדעית ככזה שיריקה לא עוברת אותו. זו הסיבה שהוא נקבע. עכשיו, אמיתי. חסר לי עוד דרג אחד, ואני מושלם. הגעת בדיוק בזמן לדרג האחרון. הדרג האחרון שחסר מבחינת אפיון, ואז סוף סוף נדבר על הקשר שלו למערכות מידע, שזה מה שאמור להיות בליבה פה, שייקה. הדרג הזה נקרא אחותי. כן, כן. אתם יודעים מה? התבלבלתי. הדרג איננו נקרא אחותי, אבל אחותי זו דוגמה מובהקת לדרג האחרון. אני דווקא אלך הפוך, אני לא אגיד את הדרג ואז דוגמה, זה האובייס. ניתן דוגמה, ואז נחשוב למה הדרג הזה שייך. בוא ננסה. אז אחותי, עורכת הדין נווה צבן, היא יועצת משפטית בחברת נדלן. חבר'ה וליידיז, אתם יודעים איזה חברת נדלן? מה זה?
קרקעות, דירות, קבלנית, יפה, נכון, נכון, נכון. יועצת משפטית בחברת נדל"ן, נייס לידן ונייס לידנה, כולכם בים אוכלים בננה. שי, היית מכניס לדרג הזה את השיווק שאמרו, את היועצת שיווק או מנהלת שיווק? שאלה יפה, לא במובהק, לא. אבל תכף אני אסביר למה. מה מיוחד ביועצת המשפטית בחברת הנדל"ן, כדוגמה, קבלו. קודם כל, היועצת המשפטית, לפחות בהקשר של אחותי, היא לא עוסקת בניהול פרסה. זו חברת נדלן גדולה, היא אמרה, אני צריכה יועצת משפטית. לא מנהלת של מחלקה משפטית, יועצת משפטית. עכשיו, שימו לב, התחום הזה, התחום של הייעוץ המשפטי, הוא לא עיסוק הליבה של החברה. החברה עצמה היא חברת נדלן, אבל היא צריכה מומחית ספציפית בתחום מיוחד, כדי שאם תהיה בעיה משפטית בארגון, ידעו מה לעשות איתה בהקשר הזה, אוקיי? אז רגע, היא מומחית מאוד גדולה, פרה עליה אחותי, והמומחיות הזו, שהיא מומחיות משפטית, היא בתחום נפרד לגמרי מהעיסוק המרכזי של חברת הנדלן, שהוא ייזום ובנייה. עכשיו, עוד דבר מיפה, עוד דבר מאוד מעניין בהקשר הזה, וכאן אני קצת חושף גם את סוג המערכת שלא דיברתי עליו בהקשרים הקודמים, זה שדרג אסטרטגי בהרבה מקרים הוא לא בודק מה המתחרים עושים וכן הלאה, מחוץ לארגון אין בעיה, אבל הוא חייב לקבל את המידע על מה קרה בארגון, מה שביעות הרצון בארגון, מה הריטנשן או השמירה על לקוחות בארגון, מה ההכנסות בארגון. ניהול הביניים, מחלקות, אני רוצה לדעת מה קורה במחלקה שלי בארגון, כמה המחירות גבוהות של המוצר שלי בארגון, וכן הלאה וכן הלאה, ניהול ביניים, דרג תפעולי, קופאי בסופר, לא צריך לדעת איזה מוצרים הוא מעביר, מרצה, לא צריך לתקשר ולהבין ממי הוא קיבל את הפנייה ובאיזה קורס, כל זה מידע שלפחות בחלקו העיקרי, ומתוך הארגון, דרג אסטרטגי, תן לי מידע על הארגון בצורה כוללנית, ניהול ביניים, מידע על הארגון, אבל החלק הספציפי שאני אמון עליו או קשור אליו, ודרג תפעולי על מה שאני עושה בשוטף. יועצת משפטית בעיקרון לא צריכה את כל המידע הפנימי הזה שנובע מהארגון עצמו במסגרת עיסוקה. יכול להיות, אבל זה לא המיין אישו, זה לא העניין המרכזי. כי דילמה או בעיסוק שלה, מה שקורה זה שאם מתחולל אירוע ספציפי שדורש את חוות הדעת המיוחדת המקצועית שלה, מעלים אליה לא את כל המידע הארגוני, משהו ספציפי ועכשיו היא צריכה לשבור את הראש. בדרך כלל, עכשיו אני אחשוף את זה, המידע הספציפי שהיא צריכה מהמערכות שמספקים לה הוא מידע מקצועי לתחום התמחותה. עורך דין צריך מערכת של פסקי דין, תקנות, חוקים, פאפאפאפאפאפאם. אוקיי? אז עוד פעם שייקה, אמרת פה מלא דברים, לאט. מומחה מקצועי, בתחום ששונה, כל כתוב, מהפעילות המרכזית של הארגון, והוא בהרבה מקרים צריך, לא מידע מתוך הארגון שאותו מנהל, לא, דווקא מידע חיצוני, מקצועי, לטובת היישומים שהוא צריך, לעיסוק המקצועי, הספציפי, המיוחד שלו. לעובדים האלה סתיו, ולדרג הזה אנחנו קוראים דרגתם, הדרג של דרג מקצועי, עובדי ידע. עכשיו רבים אומרים, שייקה, למה הוא דרוס? למה הוא כזה מקווקו עם חיצים מגעילים? אז התשובה היא ש אני לא כל כך מת על צורת ההצגה של הדרג המקצועי בפירמידה הוויזואלית הזו, כי לי נשמע מאוד אינטואיטיבי, הגיוני ככה בהיגיון, שמנהל בכיר ואז ניהול ביניים ואז תפעולי קרוב לשטח, החלקים האחרים של ההצגה פה לי אישית נראים הגיוני, תגידו לי אם לא הגיוני לכם, אבל לי נראה הגיוני, מנהל בכיר, מנהל פחות בכיר, תפעולי, הגיוני. הדרג המקצועי עובדי הידע יש איתו בעיה, למה? מצד אחד הם לא מנהלים, אז לשים אותם בניהול פחות מתאים. מצד שני זה גם לא הגיוני לשים אותם ממש קרוב לשטח, כי
כי האם אחותי שהיא יועצת משפטית, עוסקת בשוטף, בפרויקטי הבנייה, הולכת עם כובע של בובה בנאי ומסתובבת באתרים? לא. כלומר, אולי כן, כתחביב, אבל לא כעיסוק מרכזי, כיועצת משפטית. ואם אלה הם פני הדברים, חבר'ה, אז מלבישים את זה איפשהו בין לבין. אומרים, מצד אחד זה לא ניהולי, מצד שני זה לא תפעולי, אבל שימו לב שהחיצים היפים הללו הולכים מניהול הביניים לתפעולי. מה אני מנסה להגיד בזה? הם התומכי לחימה. רגע, אז בית התומכי לחימה, למרות שאת צודקת, ברמה מסוימת, אבל אני רוצה להגיד שניהול הביניים, מנהלי פרויקטים, מנהל אזור, מנהל מרחב, כמו שאמרת וכו', נראה לך באמת שמנהל פרויקט יבוא לאחותי יועצת משפטית ויגיד לה מה לעשות? איפה את היום? עשי משהו אחר. לא! אין קשר של מרות בין מנהלי ביניים לבין דרג מקצועי עבדי ידע. אם הייתי יכול, הייתי מציג אותם כלוויין בצד. כמו שאת אומרת, תומכים מהצד, אבל בסדר. אוקיי. תכלס שייקה. ניהול בכיר, ניהול ביניים, קרוב לשטח, ויש את המקצוענים המאוד נישתיים בצד. אוקיי. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, זה לעשות עוד פעם סדר בדברים האלה, אבל גם להציג בצורה מלאה את מערכת המידע הספציפית היהודית לכל דרך. אז אחר כך נעשה גם כמה תרגילים, ואז נסגור, אז בואו איתי לאט. גם אם לא הבנתם כלום ממה שאמרתי, עוד יש לכם סיכוי. אין הפסקה. לא, מעדיף סיים 5 דקות קודם, לא? שאתם מעדיפים לחתוך את זה? בוא, תחזיק, תחזיק אחי, תחזיק. עד מתי אנחנו דרך אגב? לפי הפקה לתשע, לא. עד רבע לתשע. אני אגיד לך עד מתי אני רשום, חכי רגע. אולי נתנו במסגן אחד, כאילו אני בעלה. 32 דקות סיימנו, יאללה, בואו. 32 דקות. מה, כולם רוצים הפסקה? היי, לאן תלך ב-32 דקות? כן, כי חבל, עד שחוזרים עד שזה, כבר לא תהיה לכם הפסקה לפני השני. לא, אין בעיה, אני לא רוצה להיות, כאילו, אני כן אכזרי ואין לי לב. אני לא רוצה להצטייר ככה, זה לא טוב בקידומים. לא, אבל חם. איפה חם? פה, קיץ. אולי כי אני מתלהב. טוב, אני אשפוך על עצמי מים. אשפוך על עצמי מים. על הראש. אוקיי, חזרה לעניין. צריך להיערך, אתם שמים אותי פה בתבערה, אני שונא להיות בלי מזגן, אבל אני אסבול לכם. אז אנחנו אומרים כך, אני מתחיל עוד פעם, אני עושה חזרה ואני מתאם את זה למערכת, זה יהיה אחיד, סבבה? אני מתקתק עניינים, אם אני ממהר מדי, אתם עוצרים אותי. הדרג הראשון היה דרג, וגם יש לכם פה הגדרה רחבה, אבל גם חוץ מזה שהיא הגדרה רחבה, גם מרקרתי לכם את מה שהכי חשוב, אוקיי? עוד פעם, דרג אסטרטגי, ניהול בכיר. דוגמאות, מנכ״ל וסמנכ״ל. למה אסטרטגי? כי הוא מתווה יעדים אסטרטגיים, ארוכי טווח, כוללני, רחב, ברמת כלל הארגון. נכון. או המנהלות, לידי, את תביא את המהפכה. בהתאם, סוג המידע הרלוונטי שהוא צריך, תהיו איתי חבר'ה, בעדינות, הוא צריך להיות תמציתי וכוללני. עכשיו, מה זאת אומרת תמציתי וכוללני? זה אומר שבאופן כללי, כשאתה מביא מידע, איזה דיבור של אור יהודה, כשאתה מארגן מידע, כשאתה מקמבן לו את המידע, כשאתה מסדר אותו, דואג לו. את תהיה אקדמית השנייה שיצאה מאור יהודה. אני מאור יהודה. אני האקדמיה הראשון באור יהודה. כן.
רגע, רגע, אבל יש לי רק 30 דקות, אחי. אז רגע, מה זה אומר תמציתי וכוללני? זה אומר שאם מנכ״ל או מנכ״לית מבקשים ממך מידע, אומרים, יש לנו ישיבה מול בעלי המניות, תרגיל לי את המידע על המחירות. אז אתה לא יכול להגיד לו, חכה אחי, הולך לחדר הדפסה, דופק לו על הפנים 20 קלסרים. הוא יפטר אותך. תגיד, מה זה? תן לי תמציתי, אני רוצה לדעת מה צריך תכלס. אז תמציתי. מצד שני, זה גם חייב להיות כוללני. במובן זה שאתה לא תיתן לו רק את המחירות של סניף דימונה. תן לו את הטוטל, כי הוא מנכ״ל, אז הוא רוצה לראות את התמונה הכוללת, אבל כמובן בצורה תמציתית. עכשיו, איך מתמצתים? יש כל מיני טכניקות. עם סטטיסטיקות, עם גרפים, עם זה, לא ניכנס כרגע לעומק, אבל זה הכיוון. יופי. עכשיו השאלה, איזה סוג, כך מקובל לקרוא לזה בטרמינולוגיה של תעשייה, יודע לספק לדרג אסטרטגי בכיר מידע תמציתי שהוא גם כוללני בכלים מאוד מיוחדים ומעניינים. ביזנס או אובייקט? כן, ליידי, סליחה? הביזנס או אובייקט מספק את זה? שאלת איזה סוג? ביזנס. מי מתפעל אותו הביניים? מדברת על ביזנס אינטליג'נס, סליחה, לא בדיוק תפסתי. הדוחות ביו שמוציאים להם, וזה הדרג הביניים שאתה דיברת עליו. אוקיי, אני עוד לא מדבר על דרג ביניים, אני מדבר על טיפוס, סוג של מערכות שמיועדות לספק מידע תמציתי וכוללני לאסטרטגי. והשם של השם של סוג המערכות האלה, זה לא מערכת, זה סוג מערכת, זו מערכת EIS, Executive Information System. עכשיו, אחד מהדגשים המאוד גדולים שאותם אני מנסה להעביר במפגשים, זה איך אנחנו זוכרים את כל זה. אתם מכירים את האש, נכון? בואו נדבר גם על איך זוכרים את הקיצור, כי אני לגמרי יכול לשאול אותך במבחן, סוג המערכת או הכינוי של סוג המערכת המקובל בתעשייה לדרג אסטרטגי. בכיר הוא, טק, טק, טק. ואתה צריך לדעת שהתשובה היא EIS. והשאלה, איך אני זוכר את זה בלי לעשות דברים לעצמי. אני איתך. לא, אין דפי עזר במבחן, אני איתך. המבחן הוא ישירות מאמריקה. 20 שאלות. עכשיו, איך אני זוכר, אין בונוס אחי, שר עולמי. מה, כולם עובדים עם המערכת הזאת, שי? 100% מבחן, רגע. בית? אני שואלת, כולם עובדים עם המערכת הזאת? כולם זו שאלה מאוד גדולה, כי המערכת תלויה בצורך הארגוני. וכאן זה רק מודל שבאופן מאוד כללי בא וממפה, ואומר באופן כללי, בארגונים בסדרי גודל גדולים, שיש להם הנהלה שבאמת דואגת לאסטרטגיה, אז נרצה מערכת שיודעת לתמצת את המידע. האם משה ובניו יש לו EIS בשביל השווארמה? לא בטוח. אבל ככל שאנחנו אגב מתקדמים במידע, יותר קל לייצר מערכות כאלה. אבל, כן. עכשיו, אז איך אני זוכר שהמערכת היא EIS? EIS. איך אני זוכר שהמערכת היא EIS? אני אספר לך. קודם כל אנחנו צריכים ללכת לנוף ילדותי. כשאני הייתי צעיר, יודע שאתם שונאים את זה, I know you hate it, שמרצים פתאום לוקחים חיים אישיים, זה עזור לכם לזכור, תקחו את זה גם לעולם שלכם אם אתם רוצים. אוקיי. Extreme long shot. שי בן 17, יש לו שיער, אין לו קרס, אבל הוא דפוק באותה מידה. שייקה עובד בפיצריה, לא רק סתם בפיצריה, בסניף של רשת ארצית של פיצה, שממוקם ספציפית בברונקס, במעמקי הברונקס של אור יהודה, לאונה וסביון הכי סהוב לנד. דבר איתך על אור יהודה ברונקס, אחי, קריאת גיורה, סקיר, א', אוקיי, שמות כאלה. כן, עכשיו. לא אומר שמות, לא אומר שמות, כן, אבל לא אומר שמות, שנייה, פיצריה. עכשיו, רגע. עכשיו, אני עבדתי בפיצריה, אחי, אני כשאני עבדתי בפיצריה, בהתחלה קיבלתי שכר כוס אורז ליום, אחרי זה שדרגו אותי ל-2.90 לשעה. חבר'ה, זה היה שכר המינימום, והייתי קורע את עצמי בשביל 2.90 לשעה. עכשיו, והייתי עושה את זה באהבה. כי לא הכרתי משהו אחר. מי ידע שיום יבוא, ואני אעבור מפי של פיצה לפי של פרס? לא ידעתי, עשיתי את עצמי באמונה. עכשיו, לא ידעתי אחי, לא ידעתי שיש לי פטיש לפי.
עכשיו, ואז הגיע היום שאני לא אשכח אותו. פתאום אני שומע, אני לא יכול, אני לא טוב בחיקויים, אבל פתאום אני שומע מאחורי הפיצריה כזה, מסתכל החוצה מהחלון, פתאום אני קולט מישהו בלמבורגיני. אמרתי, מי זה? מה זה? אנדרו טייט של שנות ה-80? מי זה? אני קולט בן אדם, אני קולט בן אדם בן 45, פתטי רצח, כמוני כזה, אבל רק עשיר, חליפת שלושה חלקים, בסדר? עם פרצוף כזה, זחוח. אתה יודע מה זה פרצוף זחוח? מה זה זחוח? מה זה מילה זחוח? בן אדם שחושב שזורחת לו השמש מעכוז. כזה. עכשיו, הוא בא, מה מתברר? שהוא המנכ״ל של רשת הפיצריות הארצית הזאת. לא יודע אם יצא לכם, לפעמים יש את זה ברשתות, בי-בי-בי כאלה, פעם בבא המנכ״ל לעשות סיבוב. עכשיו, הוא לא בא בקטע טוב, לא תמיד, לפחות אצלי, זו החוויה שלי, תגידו אתם מה שאתם רוצים. הוא בא כזה... עכשיו, הוא בא עם החליפה, עם השלושה חלקים שלו, עם הלמבורגיני והזה, הוא עובר לידי כזה, ואז הוא תוקע לי את הקטנה הזאת, שמבאסת לי את החיים, ואז הוא בא ואומר לי כזה, את ההומור הדפוק הזה של הקרינג'ים האלה, כמוני. נראה לי, בונה, יפה, אתה עובד מאוד קשה. אולי מגיעה לך הלאה? וממשיך ללכת ככה, עם המבט הזחוח שלו. באותו רגע, עלתה לי הברקה. כבר אז הייתי בקטע טכנולוגי. היה לי מחשב, המחשבים של פעם זה היה עם חרוזים, הייתי עושה ככה. היה לי מחשב, אמרתי, אם אני הולך להמציא מערכת מידע למנכ״ל הזה, אני אקרא למערכת איזה פלוץ. מה זה איזה פלוץ? EIS, איזה פלוץ. ואז זה עיקה בי. אמרתי, לא, וזה תפס, אחי, וזה תפס. הנה אנחנו בעידן המודרני, עידן מהפכת המידע. איפה אתה? למערכת לבחירים קוראים איזה פלוץ. עכשיו רגע, חלק אומרים לי, שייקה, איך אתה מדבר? יא חצוף, אתה באקדמיה? בואו נפתח את זה, בואו נפתח את זה עכשיו. קודם כל, די לעשות שיימינג לפלוץ. זו תופעה ביולוגית וזה בסדר לעשות פלוצים. זה דבר ראשון. דבר שני, אם בכל זאת זה מפריע לכם ברמת הסמנטיקה, ואולי הניסיון שלכם שונה, כי היה לכם מנכ״ל מדהים, אתם יכולים לזכור. קורא את זה בתור איזה מושלם, איזה נסיך, איזה כפרה של דודה, אבל לי, אצלי בליבי, זה לעולם יהיה. איזה פלוט שחצן עם למבורגיני כלב, נותן לי 2.90 ומשחק אותה מצחיק. זה הדרג הראשון, איזה פלוט נהיו לי בכיר. יופי, עוברים לדרג הבא. דרג ניהול הביניים. דרג ניהול הביניים, מה הוא כולל? אמרנו, מנהלים אבל עם תחום אחריות יותר שר, יותר צר. מנהלי מוצר, חטיבות, מחלקות, חוגים. הם רוצים מידע שמתמקד במחלקה, בחטיבה, בחוג, כן? יותר מפורט, כי תחשבו על זה רגע. דוקטור ירון אמזלג קשור למנהל עסקים, אז בגלל שהוא מתמקד רק במנהל עסקים, הוא רוצה את המידע קצת יותר מפורט מכפי שהנשיא רוצה אותו. אבל הוא רוצה אותו יותר ממוקד בחוג או בבית הספר שלו. זה, it makes sense, חבר'ה, שלהתמקד, אבל במה שאתה מתמקד, קצת יותר מפורט. סבבה? המידע הזה הוא עדיין מידע ניהולי, הכל מודגש פה בצהוב, חבר'ה, מילות המפתח שאני אומר. והשאלה, מה השם של המערכת? השם של המערכת הוא MIS. עכשיו נשאל את השאלה, שי, יש פה בעיה, זה נורא מבלבל, EIS, MIS, איך אני זוכר את זה? ובכן, הרשו לי להחזיר אתכם לנוף ילדותי. עדיין שי, עדיין בן 17, עדיין עובד בסניף פיצריה בנבחי אור יהודה של שנות ה-80. הגעת בזמן הסיפור. חוץ ממנכ״ל שהיה בא פעם באף פעם, הפלוץ הזה, האיזה פלוץ עם המערכת שלו, היה גם מנהל שמנהל את הסניף,
עכשיו יש לי שאלה אליכם לפני שאני הולך לעניין הזה עם מנהל סניף. האם מישהו מכם עבד פעם בעולמות ההסעדה? פיצה, מסעדה, כאלה, יש פה מישהו? פגז, גם בבית תגידו לי אם עבדתם שם קצת, זה סבבה לי לדעת. מישהו שעבד פעם בעולמות ההסעדה, פיצריה, מסעדה, עולם אירועים, לא משנה כאלה. יופי, יופי. עכשיו, יש מושג שנקרא, לא יודע אם את מכירה, הלוואי ואת לא מכירה, סגירה. במקומות האלה. עכשיו, אני לא מבין, לא מבין לשונית למה קוראים לזה סגירה. כי אני תמיד הרגשתי שזה פתיחה. אם אתה רוצה סגירה, פתיחה אחי. אבל שימו את זה בצד. מה זה אומר לעשות סגירה? למי שלא יודע, לא כולם עובדים בזה, יש חלק שהם פאפיצ'ולו, לא יודע איך הם מסתדרים. תוכנים את הנשמה, סוגרים מנקים את כל הדרקס של כל היום. עכשיו רגע, מה שהיה וזה סיפור אמיתי לגמרי. היה לנו בפיצריה מכשיר מתקופת האינקוויזיציה, אתם לא מכירים, תחפשו בגוגל מה זה אינקוויזיציה, זה היה נראה כמו מטטה, אבל לא בדיוק, המקל שלו היה טיפה בשיפוע, השערות שלו למטה היו צהובות, קשות וקצרות, והוא היה כאמור בזווית בקונטרה. עכשיו מה הקטע, מה זה מטטה האימים הזה? אז כל יום, בסוף יום, היה קורא לי המנהל של הסניף, היה אומר לי, יאללה שייקה, יוצאים למלחמה בסגירה. היה נותן לי כמו המלך ארתור, סבון כלים ביד אחת, ואת המטטה אינקוויזיציה ביד שנייה. עכשיו, הוא היה אומר לי, יאללה שי, תתחיל, תתפעל את הסגירה. אם תתפעל את הסגירה, מה זה היה אומר? אצלנו היה יחסית פשוט, אתה לוקח סבון, עושה לו... ואז אתה מתחיל שפשף את האימא של הרצפה. שתירי, פרץ, שתירי, פרץ. שמי לזה, בסדר, סגירה מנקים, משפשפים רצפה, מה הקטע שלך שי? למה לבזבז על זה זמן? לא, הטראומה היא לא פה, הטראומה במקום אחר. הטראומה נובעת מכך שאותו מנהל היה עם פינה קולדה, עם רגליים ככה בצד, עם מזרת ככה תופס את הפינה קולדה, והמנהל הזה היה פתאום בא אליי בקטע כאילו אני קבוצת הכדורגל האהובה עליו. מסתכל עליי מקרצה, ומה הוא זורק לי? וואלה, שייקה יפה, יותר חזק, תן לו בשפשוף, תן לו, תראה לו מה זה שפשוף הזה, אתה יכול יותר טוב, יותר מהר, תראה לרצפה הזאת מאבא שלה. תגיד לי, מה אתה נבלה? אתה יושב עם הפינקולדה שלך בצד, צועק צעקות על אחד שאתה משלם לו 2.90 שישפשף יותר חזק את הרצפה, כי אין לו סילית בנג, צ'יק צ'אק ואין אבנית. גועל נפש. ואז עלתה לי הברקה. אמרתי, אם אני הולך להמציא מערכת מידע למנהל הביניים הזה, כי הוא מנהל של סניף ספציפי, אני אקרא למערכת הזו מניאק IS. MIS! בום! ואכן, בחלוף עידן ועידנים, היום סטנדרט התעשייה, שמקובל למערכות לניהול ביניים, נקרא MIS. אז מי שישאל אתכם מה המקור ההיסטורי? עבדכם הנאמן, מקרצף הרצפות המעודד. אוקיי, nicely done. דרג אחרון, לא אחרון, יש גם את המקצועי, אבל דרג אחרון מהקלים, דרג תפעולי. תהיו חזקים, כי זה דרג תפעולי, קוואסי, תכף נדבר עליו, וארבעה תרגילים והביתה. דרג תפעולי, כן, סליחה לידי? כמו עובדים בסופר, כמו קופאים בסופר? אמרת? פצצה. דרג תפעולי אומר, עובדים בשטח, קו ראשון מול הלקוחות, וגם כאלה שעוסקים בתפעול שוטף, כלומר, החזקה, הבטחה, אפילו שהם לא אולי בדיוק מול הלקוחות, זה שוטף, זה לא... עכשיו, כפי שאמרתי קודם, וזה רק דגש קטן, נחזור עליו, זה לא אומר שהם לא מוכשרים, או התפקיד שלהם מזכה בשכר נמוך, לא קשור, אבל קרבה לשטח או לשוטף. יופי. ואז אנחנו אומרים, מה שמאפיין מבחינת מידע את הדרג התפעולי זה שהם צריכים את רמת המידע הכי מפורטת. למה אני מתכוון? ראש החוג למשל יכול לשאול אותי בצורה לא מאוד מפורטת, שי, מה הממוצע בקורס? זה לא מאוד מפורט. אם אני מרצה, אני חייב לדעת מה הציון של כל תלמיד או מדור בחינות, זה משהו אחר. את אמרת, שייקה, מה לגבי קופאי או קופאית בסופר? גם אותו רעיון. תחשבי שאת הולכת לקופאי או קופאית בסופר, הם עושים לך, זה נקרא אייבולינג, מסתכלים על העגלה שלך, ואומרים,
ואומר לך כזה, תסתכלי רגע, זה נראה לי באזור ה-800, יאללה, תעבירי. לא, זה מאוד ספציפי, מאוד מפורט, כל מוצר. יופי. ובגלל שהדרג התפעולי עוסק בשוטף, עוסק במשימות, ביום-יום, בסיזיפי הזה, אז מערכות המידע ברמת המודל שרלוונטיות עבורו הן מערכות מידע סופר מפורטות, שמתעדות כל תנועה, כל שינוי, כל ערך, כל רכיב, הן נקראות TPS, Transaction Processing System, ושוב הדוגמה הפשוטה ביותר היא קופה רושמת בסופר. עוד דוגמה, מערכת כניסה ויציאה מ... לא רוצה להגיד, אני קצת עושה לכם ספוילרים. טוב, סליחה? כשאני מעביר נתונים או נתונים, מוצרים בקופה, אז המידע הזה נשמר, נכון? אבל זה שאני שומר את המידע ומוציא סרט קופה, זה לא מידע ניהולי, נכון? זה לא שסרט הקופה הזה עכשיו הולך למנהל הסניף, אלא אם כן יש איזושהי בעיה גדולה, נכון? בטח ובטח שזה לא הולך למנכ״ל. זו מערכת שהתפקיד שלה זה לעזור לי כקופה, דרג תפעולי, לתפעל את השוטה ולדעת כמה בדיוק לגבות מהלקוח ומה הוא קנה וכן הלאה. אז זה הרעיון של TPS. בגלל שאני כל כך קרוב לשטח, המידע צריך להיות ברמה סופר סופר מדויקת וסופר סופר מפורטת, כך שכל דבר שקורה יקבל ביטוי במערכת הזו. אגב, עוד דוגמה ברמה מסוימת, למרות שהעולם הזה הרבה יותר מורכב, אוש בנק. כל כניסה, כל יציאה, צ'יטילים, פלצים, לא יכולים להגיד לך, יש לך 20,000, לא אומר לך איך. כל תנועה, כל תנועה. אוקיי. עכשיו, איך זוכרים את זה, שי? אז כאן אני לא אעשה עוד פעם את הכישורי המשחק הגרועים והקרינץ שלי, אני רק אגיד, וזה גם מאותו עולם תוכן טראומטי, כשאני הייתי, כאמור בן 17, כאמור בפיצריה באור יהודה, כשהיה צריך לעשות סגירה, למי היו פונים? האם למנכ״ל? האם למנהל הסניף? היו פונים אליי. אני דירק תפעולי, ומה שיומרים לי, תישאר פה סגירה כפרה! תישאר פה סגירה. TPS. אוקיי, עכשיו הדבר האחרון שנותר לנו, תישארי פה סגירה. אבל זה נכון, את לא תזכרי את זה אם לא עבדת בעבודה כזאת מסריחה. תגידי, מה זה סגירה? וואי, יש סגירות בזרה? יש דבר כזה? באמת? יואו, אז תישארי פה סגירה, אז תגידי, אוקיי, רגע, אבל מי אני? או, אני דרג תפעולי. רבקה, עשית סגירה בבר באשקלון ב-4 בבוקר? רבקה? Oh my goodness gracious. צריך לעשות פודקאסט ביחד על סיפורים הזויים. את בטח מכירה טוב את הלקוחות האלה למטה, הקרחים ל-40, כן. מנהל תפעול. זהו, נכון, אני גם רוצה להגיד לחבר'ה בית שישמעו אותי וגם בהקלטה. זהו, מה לגבי באמת מנהל תפעול שיש לו תחומי אחריות מאוד רחבים, אבל לפעמים הוא גם מתערב? זה נכון, בעולם האמיתי יש הרבה מאוד תפקידים שהם ברמה מסוימת היברידים, או חלק חלק, או חצי חצי, וזה מאוד תלוי בהגדרת התפקיד. מה שאנחנו מציגים באופן כללי זה נכון לכל מודל, וספציפית מודל אנתוני, זה איזושהי חלוקה רעיונית, כללית, פשטנית. כשאני אומר פשטנית זה אומר, זה לא מכסה את כל המקרים המורכבים של המציאות, אבל זה יוצר איזושהי מסגרת התייחסות. אגב, ולמי שאומר שייב, אם זה לא מציאותי זה לא שווה, אז שיהיה לך בהצלחה אחי, לפתור מבחן בכלכלה עם שני מוצרים, רובים ושושנים כפרה, עקומת תמורה. בסדר? עושים כאן מודל שאמור... לא באמת, אחי, אומרים לי את זה. העיקר רובים ושושנים אין לך בעיה. נכון? טוב, הבנת העניין? שזה אומר בגדול, את צודקת, המודל הוא פשטני. אוקיי. אחרון אחרון, קוואסי קוואסי, כאן זה, עשיתי לכם קיצור כי אני נסיך, הדרג האחרון, דרג מקצועי מומחים עובדי ידע, הוא בחיים לא מתקשר אליי לעולם האמיתי, מי שימציא דרך לזכור את זה יזכה בפרס, אני קורא לזה קוואסי, עוד פעם שי, לאט עכשיו, מקצועי, על מה אתה מדבר?
זה אומר שאלו מומחים, עובדי ידע כאמור מקצועיים, שהם לא מתמקדים מבחינת הצורך שלהם במידע במה שקורה דווקא בארגון עצמו. לא, הם צריכים מידע מפורט, עדכני וייחודי בתחום הספציפי של ההתמחות שלהם. דוגמה יועצים משפטיים, קוואסי קוואסי, knowledge workers system. אם בגדול זה בסדר, גם אם בקטן זה קצת מבלבל, כל מה שמפריד ביניכם לבין גאולת נצח וסיום השיעור, זה ארבע שאלות. Yeah. אתם מוכנים? בואו נעשה את זה. ונתחיל דווקא מהשאלה הקשה ביותר. כל עוד אתם לא גמורים מתים. בארגון שמייצר חמאת בוטנים שבו מעוניינים להטמיע מערכת מידע שתעסוק במתן מידע משוקי ההון לגבי אירועים, חדשות ונתונים נוספים רלוונטיים. קודם כל, שוק ההון, כוונה בורסה, סבבי? לטובת מנהלי תיק הנוסטרו, תיק השקעות, בחברה. רגע, קודם כל אני רוצה להסביר משהו, שכשאני מדבר על מנהלי תיק הנוסטרו, אני מדבר על חבר'ה שבגדול, בדרך כלל אפילו תחשבו שזה בן אדם אחד, שברגע שיש קצת כסף פנוי בחברה, במקום שהוא ישקע וישחק ואינפלציה וזה, משקיעים אותו. עכשיו, קודם כל אני רוצה להגיד הערה קטנה, אל תהיו, איך אני אומר משהו שהוא יורד עליכם אבל לא פוגע, לא יודע, אל תהיו סטלנים, אל תהיו נקניקיות חיות, לא יודע. אני קיבלתי, המבחן שבו הייתה השאלה הזו היה לפני בערך שנתיים, ואחרי המבחן אני קיבלתי הודעה מדוקטור ענת עודר אלון, תמיד עולים אליה לרגל, שמים לה פתקים בכותל שלה בבית, וההודעה אמרה, שלום רב, הרגע יצאנו ממבחן במבוא למערכות מידע. אחת השאלות עסקה בחמאת בוטנים, מושג שלא הוצג בקורס כלל, נבקש לשקול פקטור בגין שאלה זו. אז זה סופר קריטי חבר'ה, כשאתם קוראים שאלה, השתדלו לקרוא אותה עד הסוף, בסדר? אתם מבטיחים לי? אתה מבטיח לי? לא, כי הם ראו חמאת בוטנים, לא, לא רוצה לקרוא, לא רוצה, לא למטה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, עזור אותי. עד הסוף. עכשיו, איזה מערכת מידע זו? חלק אומרים ארבע, חלק אומרים שלוש, בוא נראה מה אומרים בבית. שלוש. אני אומרת שלוש. את אומרת שלוש. אני אומרת שזה ה-TPS, אחד. את אומרת אחת, אוקיי. אבל מדובר פה על המנהלי השקעות, רותם, הם רוצים ספציפית, לתת את המערכת צריכה לתת מידע למנהלי תיקי, זה כאילו יענו הדרך. כן, אבל הם דואגים לכל התפעול של העניין. עזבית התפעול כרגע, אומרים לך שהם מנהלי התיק השקעות, שהם כאילו כמו יועץ משפטי, בדרג של היועץ המשפטי, הם המומחים. אותם מומחים רוצים נתונים מסוימים, אז זה הדרג של ה-KWS. אוקיי. הטעות הנפוצה ביותר, הטעות הנפוצה ביותר... אני לא אתווכח עם ליאת. קודם כל, תודה רבה לליאת, באמת. היא גם ככה מפוטרת. קודם כל, לא אמרתי לך תודה באמת על התשובה היפה הזו, אבל באופן כללי, הטעות הנפוצה ביותר של סטודנטים, בטח בקריאה מהירה ובלחץ של מבחן, הם רואים את המילה מנהלים, ושאר יורו, בו, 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 מנהלים אחי, או MIS, או EIS. מייסי או אייסי, ואז הנקודה היא שצריך מאוד להיזהר. למה? כשאנחנו מדברים על מנהלים, אלו מנהלים בתוך הארגון, ניהול בכיר או ניהול ביניים. ניהול בכיר, מנכ״ל סמנכ״ל. סורי, לא שייך. ניהול ביניים, בואו נחשוב לרגע על הדוגמאות, לדעתי זה יעזור. זה נהל מוצר, לנהל מחלקה, לנהל אזור, כלומר, זה משהו שמאוד קשור במהות שלו לפעילות הליבתית המרכזית של הארגון, ופשוט רוצים לנהל אותה בצורה מסוימת. כאן בכוונה נתתי את ההזיה של חמאת בוטנים, כדי להדגיש
בפני הפותר, בפני הסטודנט, תקשיב אחי, זו לא חברה לניהול השקעות, זו חברה שמייצרת ומשווקת חמת בוטנים, אתה לקחת מומחה על חלל שלא קשור בכלל לתחום המרכזי של הארגון, והפקדת בידיו משהו מאוד צר של ניהול השקעות, נכון, יש את המילה ניהול, אבל זה ניהול ברמת מומחיות של השקעות ספציפיות, לא משהו שקשור לתפעול השוטף של הפעילות הליבתית בחברה. עכשיו, גם אם הדבר הזה לא 100% ברור, מה שיכול לעזור לדחוף אתכם למקום הנכון, זה אחד הדגשים המרכזיים שנתנו לקוואסי בהיבט מקור הנתונים. אמרנו שלפחות מודלית, קוואסי לוקח מידע חיצוני מחוץ לארגון בתחום מומחיות מסוים. חבר'ה יקרים, מידע משוק ההון, מידע מהבורסה, הוא לא מידע מתוך הארגון, הוא מידע חיצוני שמתאים לתחום עיסוק או מומחיות ספציפית של ניהול השקעות, ולכן, קוואסי, קוואסי. תשובה היא 3, קוואסי. זה גורם לאט, בואו נדגיש את מילות המפתח, זה גורם מקצועי, מנהל השקעות זה גורם מקצועי, הוא ספציפי לניהול השקעות, והדבר המרכזי שהיה אמור לרמוז לכם, זה שהוא צריך מערכת מידע שתזין אותו במידע חיצוני, מקצועי מהבורסה, לא מידע של הארגון, של מחלקה, של מוצר, של מותג, של החברה, מידע על השקעות. ולכן, אם זה גם ספציפי מקצועי, ובעיקר אם המערכת מזינה אותו מבחוץ במידע בתחום מומחיותו, קוואסי, קוואסי. כמובן כאן חברתי על כל השאר, ואני לא רוצה למהר מדי, ולכן אלגון. למה זה לא MIS? כן. אוקיי. אוהו. כדי שזה יהיה פלוץ, זה צריך להיות מיועד למנהל בכיר ברמה אסטרטגית. מנכ״ל, סמנכ״ל וכן הלאה. לכן, לא מתאים כאן ניהול בכיר. לא זאת בלבד איש יקר, כשאתה מדבר על ניהול בכיר, בעיקרון, המידע שאתה צריך זה מידע מהארגון עצמו, גם אפשר מבחוץ, אבל מידע מהארגון עצמו. מה יעזור לך בתור מנכ״ל לקבל נתונים על שוק ההון, אם אתה ממנכ״ל חמאת בוטני? בסדר? זה לא מדבר באותה שפה, זה כבר לא ברמת הגדרה, ברמת הבנה עקרונית. זה גם לא MIS, זה גם לא לניהול ביניים, כי כשאנחנו מדברים על ניהול ביניים בחברה, אנחנו עדיין עוסקים בסקופ של העיסוק שלה, ורוצים מידע ניהולי קצת יותר ממוקד, אבל עדיין על הפעילות הפנימית, שוב כמו הדוגמאות שנתנו, מנהל מוצר, מנהל מותג, מנהל אזור גיאוגרפי או מרחב וכן הלאה. כאן זה משהו מאוד ספציפי, מקור המידע הוא חיצוני, מקצועי, זה השקעות, זה משהו שונה לגמרי מה שהחברה עושה, קוואס. לא שומעים אותך. אני על מיוט נכנסתי, איך יכול להיות? לא, לא נראה לי שאני על מיוט. חבר'ה, עדיין לא שומעים אותי בבית? חבר'ה, אולי האינטרנט שלי דפוק. חבר'ה, תנו לי סימן חיים. הלו, הלו. רגע, חבר'ה, אני צריך לראות אותם. הלו, הלו, שומעים אותי? כן, אל תזוז. אתם שומעים אותך. אל תזוז. אוקיי. עוד שאלה. בשאלה הזאת, אגב, היה 40% שגיאות או אי-דיוקים. בשאלה הבאה היה 90% תשובות נכונות, ולכן, אם אתה לא מצליח בה, אתה חוליה חלשה שלום, בלי להלחיץ. השאלה הבאה בתור היא, מערכת שמתעדת כניסה ויציאה משערי הקמפוס של המרכז האקדמי פרס, בואו להתאהב בקריירה, היא טפסיה יאסי קוואסי מייאסי. מה תבחרו? מערכת לתיעוד, כניסה, יציאה, משערי הקמפוס של המרכז האקדמי פרס. טפסיה יאסי קוואסי מייאסי. קופה רושמת.
תנעת סופרים, תרבה חוכמה. בואו נראה מה אומרים לי גם בצ'אט. חבר'ה, אז אף אחד פה לא בעשרה אחוזים החלשים. יש לנו כאן כשל לוגי. כי זה באמת TPS, חבר'ה, ולמה זה TPS? שוב, תמיד תחשבו על העיקרון של קופה רושמת. משהו שהוא כל הזמן מתעד, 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 מתעד. כניסה, יציאה, החתמה, יציאה, תנועה, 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 תנועה. המושג הזה קשור במידה רבה להרבה מאוד מערכות שמתעדות הרבה מאוד שינויים בהקשרים מסוימים. מערכת TPS היא דוגמה מאוד ברורה. זה לא EIS, כי לא הכרתי אף מנהל בכיר שבעיסוק המרכזי, המודלי שלו, המנכ״ל, תעלי לי את הרשומות של השאר. יכול להיות פעם, אבל זה לא המודל. לא נשמע לי גם קשור למערכת מידע, כניסה יציאה, שמספקת מידע חיצוני, מקצועי, מחוץ, לארגון. לא נראה לי מתאים. MIS, גם על פניו פחות שייך, אף אחד לא דיבר פה על מנהלי מוצר, מותג וכן הלאה, שמקבלים איזשהו דוח ברמת תמצית ניהולית. בקיצור, TPS, כניסה יציאה, תיעוד אינטנסיבי של כל התנועות בשוטף במערכת הזאת. שתי שאלות. תפסי. צריך עוד שתי שאלות, אין מה לעשות. שאלה שלוש, אבל זה יהיה קצר, אם תהיו מפוקסים. שאלה שלוש, מידע ניהולי בסיסי, כגון דוחות ייצור וזמינות מלאי, שימו לב למי, למנהלי קווי ייצור ומנהלי מותג אחי. מייסי, אייסי, קוואסי, טפסי. שתיים? חלק אומרים שתיים, חלק אחת. אחד. שתיים. למה שתיים? זה מנכ"לים שתיים, וכאן מדובר במנהלי קו ייצור. ומנהלי מחלקות וכאלה. יופי. זה נכון שאת יכולה להגיד, שי, אני מכירה מנהל מותג שזה מותג כל כך מרכזי, עד כי מבחינתי זה הנהלה בחירה. אבל מבחינתנו, לא. אנחנו מסתכלים על המקרה הקלאסי שבו גורם ניהולי שיש לו סקטור ספציפי שהוא מנהל, קו ייצור ספציפי, מרחב ספציפי, מותג ספציפי, מוצר ספציפי, זה בניהול ביניים רבותיי, ולכן מצד אחד זה ניהול, מצד שני... זה ניהול תחום, מצומצם. לכן MIS. זה ניהול? זה בכיר? MIS. אה? בום. אז זה. עכשיו, שאלה ארבע. אחרונה! מערכת שמשלבת נתונים ממגוון מקורות. זה המנכ"לים. כדי לתמוך בקבלת החלטות אסטרטגיות מנקודת ראות או ברמת כלל החברה. מייסי, אייסי, קוואסי, טפסי. התשובה היא? זה דרג מנכ"לים זה. שתיים, נכון מאוד. רבותיי, לאור ההצלחה הרבה הזו. אתה תשים את השאלות האלה במבחן. אנחנו, כן, זה כבר במודל, אנחנו, במודל, באתר. אנחנו את המפגש הזה נעצור קאט. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לוקחים לו בנה, נחלה לכם שחרים את פה. וכלב פנן. ג'ידיל. כל היום ג'ידיל. כל היום ג'ידיל. בלילה הוא ג'ידיל. ג'ידיל. כל היום ג'ידיל. כל היום ג'ידיל. זה, אתם יודעים, זה השיר אמרתי לך, נכון? על הסטודנט שבוכה בלילה לפני מבחן, כי הוא לומד מלא.
שידיל. שידיל.